וראש ממשלתנו עמד בתוקף על הזכות להכיר אותנו כמדינה יהודית בארצנו. אשרינו ומה טוב חלקנו. אני מתכבד להזמין את כבוד ראש הממשלה שממשיך ועומד בתוקף איתנו ביחד במשימות הגדולות של עם ישראל. אשרינו ומה טוב חלקנו. ראש הישיבה, יקירנו הרב יעקב שפירא, ברשות הרבנים, הרבנים הנכבדים והדיינים, וחברי הכנסת, חבריי, שלום לך ניסה, והתלמידים היקרים, וידידיי רבים, לפני 47 שנים, אוחדה ירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו, כך זה היה מאז וכך זה יהיה תמיד. ואנחנו מציינים את התאריך הזה, כ"ח באייר תשכ"ז. התאריך הזה הוא משמעותי, בייחוד במקום הזה, כי בכ"ח באייר תרס"ד, תרס"ד, 63 שנים קודם לכן, עלה ארצה הרב אברהם יצחק הכהן קוק, זכר צדיק לברכה, מייסד הישיבה החשובה הזאת, ישיבת מרכז הרב. אני מרגיש פה בבית, משום שלרב קוק הייתה השפעה עצומה על סבי הרב נתן מיליקובסקי, זיכרונו לברכה. הוא שאב ממנו השראה, הוא שאב ממנו כוחות אין קץ. והרב קוק הספיד את סבי בהספד נפלא. ואני מוצא גם קשר נוסף, משום שאביך היקר, הרב אברהם שפירא זצ"ל, היה מספר לי כיצד הוא, כילד קטן בירושלים, היה הולך לשמוע את סבי מטיף לציונות, לארץ ישראל, לירושלים, לשיבת ציון. הוא אמר לי שהוא היה נואם גדול. אני מרגיש פה בבית. זה הבית שלי. הרב קוק, הרוח המיוחדת שלו, שמפעמת בנו, הרוח הזאת, היה בה משהו מיוחד. הרב קוק היה ציוני גדול. הוא ראה בהרצל את שליח ההיסטוריה. אני רואה בו כמו התגלמות של נביא תנכי, שבא בימינו אנו. נביא תנכי, יצא מדפי התנ״ך. אבל הרב קוק האמין שאסור שהציונות תתנתק מן היהדות. כי הוא האמין שללאומיות לבדה, בלי חיבור למעיינות הנצח של עם ישראל, אין זכות קיום ואין התכנות של קיום. בלי הרוח אין חומר. בלי תורה אין קמח. ועל אותו משקל
זוהי תמצית החיבור בין ירושלים של מטה לירושלים של מעלה. עכשיו, אתם יודעים, אני כראש ממשלת ישראל, אני עסוק מאוד בירושלים של מטה. מה זאת אומרת, חופרים מנהרות וסוללים כבישים וקשרים, אתם רואים את העבודה העצומה בדרך לציון. אני אומר, מבשרת ציון היום זה מבשרות, זה דחפורים שחופרים את הנתיבים לבירתנו ובתוך בירתנו. ואנחנו דואגים לבנייתה ופיתוחה וסגסוגה של ירושלים. ויש עבודה גדולה. ירושלים זה התפתחות עצומה. מי שזוכר אותה אז, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, היה לא בדיוק כפר קטן, אבל לא כרך גדול. והיום ירושלים היא כרך גדול. היא עומדת בתפארתה. ירושלים זה בית הכרם, וקריאת היובל, והר חומה, שהייתה לי הזכות כראש הממשלה בקדנציה הראשונה להביא לבנייתה, שער הדרום שלנו. וירושלים זה מפעלים, ומציון, כולל מפעלי טכנולוגיה מתקדמים, מציון תצא תוכנה והיא יוצאת בכל העולם. ירושלים זה כל הדברים האלה. אבל זה גם יד ושם וקברו של הרצל והר הזיתים בו קבור סבי וגם קבורה שם סבתי ומנחם בגין ואבותינו. וירושלים זה גם הר ציון, וירושלים זה הר המוריה, וירושלים זה כותל מערב, וירושלים זה נצח ישראל. אנחנו שומרים על הלב שלנו, על לב האומה. לעולם לא נחצה את ליבנו. לעולם. וכיוון שאנחנו מאמינים שבירתנו היא לב האומה, היא חייבת להיות מחוברת, כפי שאמר הרב כאן, היא חייבת להיות מחוברת לנשמה הגדולה של נצח ישראל, לתורה ולנכסי הרוח שיצרו חכמינו בכל הדורות. אני שואב כוחות כל שבת מקריאת ספר אחד, פרשה אחת והפטרה אחת. יש לי רוב הפעמים גם תלמיד חכם שעוזר לי בזה, פחות או יותר בגיל שלכם. ומעת לעת אנחנו גולשים, איך אפשר לא? כמה כוחות אנחנו שואבים מספר הספרים. אין פעם שאני קורא אותו שאינני רואה השלכות גם רוחניות וגם מעשיות למצבנו אנו. הרב דיבר על כוחות הנפש הזקוקים. צריך כוחות להיות ראש ממשלת ישראל, אני אגלה לכם. זה לא התפקיד הכי קל בעולם. אבל מאין אנחנו שואבים כוחות? מאין אתם שואבים כוחות? מאין העם הזה שקם מן האפר וחולל פלאים וניסים שמעריצים בכל העולם? זה אני אחראי. נכון, הייתי בסין, מעריצים את ישראל. הייתי גם ביפן, גם שם מעריצים את ישראל. שוחחתי עם ראש ממשלת הודו, אני מדבר על המדינות הקטנות. וגם הוא מכבד את ישראל ומעוניין בקשר איתנו, גם רבים אחרים. יש לנו כמובן הרבה מסתמה והרבה שנאה והרבה אנטישמיות והרבה כזבים שמותחים בנו, אבל יש גם הערצה גדולה, כי רבים בגויים יודעים שיש פה משהו מיוחד, יש פה ניצוץ של נשמה, יש פה ניצוצות הנצח, עם ש
שרד אלפי שנים נגד כל הסיכויים, חזר לארצו, הקים את מולדתו, הקים את מדינתו, הקים צבא שאין שני לו. יש פה רוח מיוחדת, והרוח הזאת מתנקזת למקום אחד, לירושלים, ומתנקזת לספר הספרים, ללימודו, לטיפוחו. כל ילד וילדה בארצנו צריכים להכיר את הספר הזה ואת חוכמת ישראל. אני אומר לכם את זה מתוך אמונה עמוקה. זה דבר שאני חושב שהוא נחוץ להבטחת נצח ישראל, בפשטות. ולכן אני אמצא כאן הערב. אני אמצא כאן הערב כדי לשמוח איתכם בשמחתה של ירושלים. שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, אמר הנביא ישעיהו. ואני כאן כדי לחזק את ידיכם בהמשך השקידה על לימוד התורה. אני רוצה לברך אתכם בחג שמח, חג שמח לירושלים, חג שמח לעם ישראל כולו. סוף רבה.